ויאמר אלוהים אל נח ולבניו איתו למור, ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעכם אחריכם ואת כל נפש החיה אשר איתכם בעוף בבהמה ובכל חיית הארץ איתכם, מכל יוצאי הטבע לכל חיית הארץ, והקים אותי את בריתי איתכם, ולא יקרת כל בשר עוד מימי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחת הארץ. ויאמר אלוהים, זאת אור הברית אשר אני נותן ביני וביניכם ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן, והיית לאות ברית ביני ובין הארץ, והיה בענני ענן על הארץ, ונראית הקשת בענן, וזכרתי את בריתי אשר ביני וביניכם ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יעוד המים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן וראיתיה לזכור ברית עולם בין אלוהים ובין כל נפש חיה בכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוהים אל נח, זאת אות הברית אשר הקים אותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ.